בפרשת בראשית אנו מגיעים בסופם של ששת ימי הבריאה אל היום בו שובת אלוהים. אלוהים אינו ועד עובדים הזקוק לשביתה. במהלך השבוע העולם מצוי במעגל יצירה. אלוהים עובד כביכול. ובתוך אותו מעגל הוא מגיעים אל 24 שעות שבהם אלוהים שובת. ישנו יום בציר הזמן בו נוגעים בניצוץ מן השלמות. שבת היא מעין עולם הבא, כלומר חלון הצצה לעולם עתידי. עולם המצוי במצב מתוקן לעומת העולם שלנו. שבת היא יום הנותן לנו תקווה, הפנמה כי החיים אינם מרוץ אחר שלמות שאינה מושגת, אלא ישנה מטרה, מנוחה בתוך מימד הזמן. למעשה כל ספר בראשית הינו החיפוש אחר השבת. האנושות מגששת את דרכה בחיפוש אחר משמעות ותקווה. בספר בראשית מופיעים האבות שמניקים את קריאת הכיוון שתלך ותתגבש בידי עם ישראל בספר שמות.